ישראל ומודי דורון בזמנו. כל אחד בזמנו. כן, אבל אתה הייתה בעצם מהמייסדים, דור המייסדים. אתה ומודי, נכון? אני חושב שדור המייסדים, האבולוציה הייתה מאוד קצרה. לירז, אהלן, היי. הוא צריך לקרוא יקרא? אתה תסגרי. היא אומרת שיש אנחנו רוצים להיות לחיים, מזל טוב. ככה, טוב. ברוכים הבאים לכבודים. התכנסנו הערב לכבוד אירוע מדהים. דלית חוגגת יום הולדת 20. היית רוצה 40. אשתי היקרה, הנה חלפה לה עוד שנה ושום דבר לא השתנה. ומה האינטרנט? אני מכירה את את כמו יין ישן נושן שמשתבח עם הזמן. אומנם הקידומת רק השתנתה, אך זהו רק הגיל ואין זו את.
לכן את כל האיחולים נכתוב כאן בכמה מילים. ישנם אנשים מאוד מיוחדים, למען כל אחד את הנשמה הם נותנים. תמיד מחייכים גם כשעצוב, יודעים להסתכל על מה שבאמת חשוב. אנחנו מכירים מישהי בדיוק... נמשיך עוד מעט. אהבת, לא? לא תאכלו, אל תאכלו לצאת בטח. קצת תקדם, לא? שלוש מהבית. הגענו עכשיו. הוצאתי לה את זה. אני נכנסת לנחת. גמרנו לי שלך. שנתחיל בסמל מזרחי, עוד הפעם. טוב, נמשיך. כשעצוב, יודעים להסתכל על מה שבאמת חשוב. אנחנו מכירים מישהי בדיוק כזאת, אחת מיוחדת עם הרבה איכויות. אם עוד לא ניחשת, זו את כמובן. גם אני, נכון. בטוח אני שגם בעוד 1000 שנה לא תהיה אישה כמוך מיוחדת במינה. ותמשיכי להיות כזאת מקסימה, ולעולם את תוותרי להגשים את החלום. דלית, רציתי לברך אותך בהמון שלא תפסיקי לחייך ולכבוש את כולם, כי מגיע לך את כל הטוב שבעולם. שיהיה לך המון בריאות ואריכות ימים, ושתהיי משה. לסיום, 3 מילים עד 120. אוהב אותך מאוד, ויאן. תסתכל כאן לנונו. טוב, תסתכלו ככה. נעים אנחנו בעולם. אמא שלנו הכל כך אהובה, עובדת קשה למען כולנו. בכל ליבה תמיד איתנו, משקיעה את כל כולם, ודואגת תמיד למשפחה. היום את בת 40 שנה, מה נאחל לך אם היא יקרה? אושר, בריאות, וכמובן נחת, המון שנים טובות ושמחות, ושכל בוקר תקום מחדש, ותהיה כוכב על הפנים. אז בקיצים, עם המון אהבה, נשיקות וחיבוקים, מאחלים ילדיך האהובים נפק וגבולים. תביאי לפה איתם. תרביץ לתמונה. דלית ביתי הבכורה והאהובה. מאוד מרגש אותי שאת בת 40. שאת בת 20 כפול 2. אני מדפדפת בזיכרוני ועולות תמונות מלידתך שהייתה לי כמו פגר. והפכה את אבא ואותי למשפחה קטנה. אהבנו אותך בלי גבול, שמחנו בך ונהנינו לראות אותך גדלה ומתפתחת מילדה שובבה וסקרנית לנערה אישה ואל. סיפור האהבה שלך עם אייל הפך גם אתכם למשפחה. את אימא דאגנית ומסורה ומלווה את ילדייך נופר ודביר החמודים. מהרגע שהם פוקחים עין בבוקר ועד לכתם לישון. את אוהבת אנשים וחיות. כשהיית חוזרת הביתה מעבודתך ברפאל, היו כלבי השכנים יוצאים מהגינות ומצפים כלב בתורו שתלטפי אותו ותרימו אהבה. את עוזרת לכל מי שפונה לעזרתך בלב חם וביד רחבה. אני אוהבת אותך כבר 40 שנה ומאחלת לך חיים מעניינים, שפע הנאה מבני משפחתך, שנמשיך להיפגש, להתחבק חיבוק אוהב ולדבר, ושיהיה לך מזל טוב לעולם בהם. מברכת הבאה לאמא שלי שהיא חמותה. אבל לא שומעים. רצו להם השנים, אתה שומע? והיום חוגגת עד 40. אתה אחת על יתר. בעינינו היית ונשאר אותו דבר. יש בך אהבה ונתינה לכל האנשים ולעולם. אינך מתלוננת על קשיים. מי ייתן וכל הרגעים שבחייך יהיו מלאים חיוכים, אושר ואהבה.
שיתגשמו כל משאלות ליבך, הרבה נחת מלדייך, בעלך בסובבים אותך, בריאות ואריכות ימים. מאחלים כמובן אורה וראובן אוהבים מאוד, וגאים שיש להם כלה כמוך. לדלית, זה עתה שינית קידומת בחצית עשור. אחת ממשיכה לדור קדימה ואינך מביטה לאחור. 40 הוא בסך הכל מספר, ובינינו היית ונשארת אותו דבר. להרבה מעשים והישגים הגעת עם הרבה גאווה, לרבות הקמת משפחה, אותה תוטפת בחום ואהבה. היום זה לא סתם יום הולדת רגיל, היום זה היום בו משתנה בעיקר רגיל. לרבים זהו יום מיוחד ובלתי נשכח, מכיוון שזהו חג יום ההולדת שלך. לכן ביום זה נאחל לך כי את כל מפות חייך תתחמי בגבולות ברורים של חשובים בכל הישגייך, גם כדי שיגנו עבורך על היקר לך מכל וישמרו מכל. פרנסה בדרך ארץ יש בהם הרבה ברכה, מצפון ביושרה ינחו את דרכייך בגאון ובבטחה. מה עוד נאחל לך בהווה בעתיד טובה והגשמת כל משאלה וכל חלום. שתזכי לחגוג תמיד עם כל ידידייך ונכלייך על עוד אין ספור ימי הולדת עם הרבה אושר על פנייך. שתצאי תמיד מהשגרה ותהני הרבה יותר, כי הזמן דוהר אינו עוצר וגם אינו חוזר, כדי שלא להצטער אך בהרבה אושר תמיד לזכות. היא גאה במה שזכית והשגת עד היום, ולמען ילדייך תראה במהרה גם את פעמי השלום ממשפחת אלבלה ומשפחת מירי. לכל אלה שאינם מכירים אותי, שמי איריס, והחברות ביני ובין דלית היא ארוכת שנים, אבל לא על החברות שבינינו, אני רוצה לספר חברות מופלאה. אני רוצה לספר לכם על צעד אחד שאולי אינכם מכירים, ולשתף אתכם במשהו קטן. סליחה על ההתרגשות. לפני מספר חודשים דלית התקשרה אליי. לכנס של השכבה. דלית באותו היום אספה אותי, הגענו אל הכנס, התחלנו להתרגשות, אך בניגוד אליי, דלית נכנסה כמו טווס בחצר הפרטית שלו. מיד היא ניגשה לכולם, היא זכרה את השמות של כל אחד ואחת, לא רק את השם הפרטי, אלא גם את שמות המשפחה. בעיניי, ואני מחפשת אותה, ואני מוצאת אותה ברחבת הריקודים. ולא רק ברחבת הריקודים, אלא במרכז הרחבה. ממש מסמר הערב. לאחר שסיימנו לרקוד, הזמינו אותנו לשיר. ודלית לקחה את המיקרופון ופצחה לשיר. אז אני רוצה לומר לך, דלית, שאני במשך לילות לא הצלחתי להירדם. את הקסם שיוצא ממבטך, חיי כבר לא הופכים להיות קשים. כשאת בתוך חיי, אני מרגיש שאת החצי השני. הביט הזאת לא דומה לאף אחד, ויש בך קסם מיוחד שמושך אותי חזק אליי. עכשיו שאת בלב
אנחנו נראה בבית. ריגשת אותה, יאל. זה שאלה טובה מאוד. אוכל טוב. השולחנות עמוסים. מצלם אותה, זה דבר שאני הכי לא אוהבת. אתה אדם מבקש שינויה. ומי חמוד הזה כולם גמרו לאכול. אדיר עוד שותה. זה כמו בצד ירוק. כן, אבל זה כמו בצד. אתה רואה שאני אומר לך? שבוע לפני זה. ביי איריס מאמי, ביי. ביי, להתראות. הנה, תסתכל עליה. שהילדים יקחים. איך ליאבת לו מה אתה רוצה שם? השנה הבאה נקרא להם מגנת סכין גילוי. אורה. נשים את הגלידה על זה, למה ככה? תקרבו לו את זה, לא, הוא לא יכול ככה. תביאו איזה צלחת או משהו. צילמת אותה ככה? וואלה. רגע, זה רגע רומנטי, איזה דלית, מזל טוב, ביי. אני לא נצליח. ביי. אז ביום ראשון, יש ראשון, שני, יש כל הימים. זומבה זה שני, שלישי נראה לך טלפון, היה תחבי לפייס ששכנתם עליי. שמעת את הטלפון לזומבה? יאללה, ביי ביי. תודה רבה. להתראות, הרבה מזל. תמיד שיהיה בשמחות. רגע, בואו. תשאל על המצלמה. יש לנו חדשה.